הערב הזה הוא לא ערב רגיל עבורי. אני מאוד מקווה שיהיה לנו ערב, אירוע, דיון נכון ומשמעותי. ואני מודה מעומק לב לכל אחת ולכל אחד מכם שאתם כאן. השנתיים האחרונות היו עבורי באופן אישי שנתיים של חשבון נפש. עסקתי הרבה בשאלות של מה נכון ומה לא נכון, שאלות של אחריות, של הגינות, של רגישות, של אמפתיה, ועסקתי בניסיון אינטנסיבי לנסות לראות דברים מנקודת מבט של אחרות ואחרים, לא מנקודת המבט שלי. אבל כיוון שאני ישראלי פנאטי, ציוני קנאי, כחול לבן מורעל, בעקבות המסע האישי שלי, התפתח מסע ישראלי שלי. ניסיתי לצאת מהבועה התל אביבית והבועה של הברנז'ה התקשורתית. השארתי מאחוריי את אולפני הטלוויזיה ואת שיחות הטרקלין, וניסיתי לחפש את ישראל האמיתית, הרחבה, האחרת, זאת שאותה לא הכרתי די טוב. במובן מסוים, זה היה חיפוש אחרי אחיי ואחיותיי הישראלים. ניסיתי להקשיב לנשים וגברים משבטים שונים, מגזרים שונים, ועדיין מגדרים שונים, ולנסות להבין איך הם רואים את מה שמתרחש כאן. מה שראיתי במהלך המסע הזה, הוא שבאמת מצד אחד יש לנו ארץ נפלאה, באופן שאנחנו לא תמיד נותנים עליו את הדעת. ארץ נהדרת בלי הציניות שכרוכה בכך. אבל מצד שני, ראיתי מקרוב ושמעתי מקרוב את הכאב הנורא, את הזעם, ראיתי את הרעל שאוכל אותנו, ושאלתי את עצמי שוב ושוב, מה קורה פה? מאיפה הרעל הזה? מאיפה השנאה הזו? מאיפה חוסר היכולת הזה להקשיב זה לזה וזה לזו ולדבר זה עם זה וזה עם זו? כך שהשאלה שבאמת שאלתי את עצמי היא מה קרה לנו? מה השתבש כאן? איפה טעינו? אני, על פי טבעי, אדם של תהליכים, אדם של ציר הזמן. אני חושב שכדי לפענח את ההווה, חייבים להבין את העבר. דבר שאנחנו לא די עושים. ולכן מה שאני מציע לכם ולכן לעשות איתי הערב, הוא משט בזמן. ללכת אחורה ולהתבנן בהחלטות הגורליות והחשובות שקיבלנו, שעיצבו את המציאות שלנו. השאלה שאני אבקש מכם לשאול, ועליה אני אדבר, היא לא מה היו ההחלטות האלו, האם הן היו נכונות או לא נכונות, אלא השאלה היא כיצד הן התקבלו. איך עיצבנו את גורלנו?
אני חושב שהשאלה הזו חשובה מעין כמותה כדי להבין את המציאות שבה אנחנו חיים היום. והיא חשובה במיוחד כדי להבין איך באותה ארץ נהדרת אנחנו נמצאים במקום שהוא כל כך נמוך ולפעמים גם כל כך מייאש מבחינה מוסרית, דמוקרטית וחברתית. קודם כל, רקע היסטורי. מבחינתי, נקודת החיתוך של ההיסטוריה הישראלית המודרנית היא 1977, המהפך. ובאופן מאוד מעניין, אנחנו היום 42 שנים אחרי המהפך, כשהתקופה הקודמת לו נמשכה גם היא 42 שנים. ב-1935 תנועת העבודה משתלטת על התנועה הציונית, דוד בן גוריון הופך ליושב ראש הסוכנות, ומאז במשך 42 שנים אנחנו חיים לפני הקמת המדינה ואחרי הקמת המדינה תחת ההגמוניה של תנועת העבודה, או אם תרצו, של המשטר הישראלי הישן. במשך 42 השנים הללו התקבלו הרבה מאוד החלטות דרמטיות, חלק גדול מהן הירואיות. הגיבוש והעיצוב של היישוב, כל התהליכים וההחלטות שהובילו להקמת המדינה, הניהול של תש"ח, הקליטה של העלייה ההמונית, יצירת הממלכתיות הישראלית, מבצע סיני, ההחלטה להקים את הכור בדימונה, ההחלטה להקים את המוביל הארצי, מלחמת ששת הימים ואין ספור החלטות אחרות שבעיניי על פי רוב היו החלטות מדהימות ומרשימות. אני חסיד גדול של ההנהגה היא ושל הדברים שהיא עשתה כאן. גם החלטות קשות מאוד שהתקבלו באותה תקופה, למשל בענייני דת ומדינה, או השילומים מגרמניה, שקראו לכאורה את ישראל או את היישוב, התנהלו בהקשר ששונה לחלוטין מההקשר של 42 השנים האחרונות. כיוון שבעצם צורת השלטון שהייתה פה, הייתה, אני קורא לה, הגמוניה דמוקרטית. היו בחירות, היו מפלגות, היה דיון ציבורי ער, היו הרבה יותר עיתונים ממה שיש היום, אבל בסוף מרכז הכוח היה אחד, לאורך כל התקופה הזו. ולכן השאלה הדמוקרטית, איך אנחנו מקבלים החלטות במצב של אי הסכמה, בעצם לא עלתה. כי היה מרכז כוח אחד שלאורך כל השנים הללו, הוא שקיבל את ההחלטות. כך שהשאלה הדמוקרטית האמיתית של איך אנחנו מקבלים החלטות בחברה שסועה ומפולגת, בעצם עולה בפעם הראשונה בלילה של ה-17 במאי 1977, באותו ערב כשחיים יבין מבשר לכולנו, ונדמה לי שיש פה רק 5 או 10 אנשים שלא היו אז, שהתרחש מהפך. ורגעים ספורים אחר כך, יושב מולו יצחק בן אהרון באולפן, ויצחק בן אהרון אומר לו כך, עם כל הכבוד שאנחנו מייחסים להכרעתו של העם, אני לא מוכן לכבד אותה. זה רגע המפתח, ומבחינתי, לצורך הערב הזה, אנחנו מתחילים שם. מאז 1977 ועד היום, בעיניי, ישראל קיבלה 13 החלטות מכריעות. אני אומר לכם על איזה החלטות אני לא מדבר. לא מבצעים דרמטיים ככל שיהיו. לא אנטבה ולא הפצצת הכור בעיראק ולא הפצצת הכור בסוריה. לא אירועים מתגלגלים או אירועים שנכפו עלינו, כמו מלחמת המפרץ הראשונה, האינתיפאדה הראשונה, האינתיפאדה השנייה, מלחמת לבנון השנייה. אלא אני מדבר על אותן מהלכים יזומים
שממשלת ישראל או הממסד הישראלי קיבלו החלטה והחליטו לעשות מעשה שהשלכותיו מעצבות את המציאות שאנחנו חיים בה היום. מבחינתי, אולי אחר כך תוסיפו לי או תאמרו לי איפה אני טועה, 13 ההחלטות האלו הן השלום עם מצרים, מפעל ההתנחלויות, מלחמת לבנון הראשונה, הנסיגה הראשונה מלבנון, תוכנית הייצוב הכלכלית, העידוד והקליטה של העלייה הרוסית, שזה דורש דיון, הייזום והפריחה של מהפכת ההייטק, תהליך ההפרטה, תהליך אוסלו, המהפכה החוקתית, הנסיגה מלבנון הגדולה בשנת 2000, תהליכי השלום הגדולים של שנת 2000, קמפ דיוויד והתהליך עם הסורים, וההתנתקות בשנת 2005. ככל שאני רואה את זה, המציאות שמקיפה את האולם המקסים הזה והאירוע שאנחנו יושבים בו, היא פועל יוצא של 13 ההחלטות הללו. אני אתמקד עכשיו בתשע מתוכן, ואחר כך אתייחס בקצרה גם לארבע אחרות. לצורך העניין, כיוון שאני מציע לנו שייט בזמן, אני מזמין אתכם לעגון בנמל הראשון שלנו, שהוא סתיו 1977. ושוב, כיוון שרוב האנשים כאן יכולים לזכור את השנה ההיא ואת הרגע הוא, מה יש לנו שם? אנחנו זמן לא רב, פחות מארבע שנים, אחרי השוק הנורא של מלחמת יום הכיפורים, במובן מסוים הארץ עדיין מדממת אחרי יום הכיפורים, ועבור חלק גדול מהאוכלוסייה אנחנו בהלם המדהים של המהפך שאותו הזכרתי. אני כילד, ואני לא גדלתי בבית מפאיניקי, אבל אני כילד זוכר את התחושה הזו שקרה אירוע שהוא מחוץ לסדרי הטבע. בגין בשלטון זה בלתי נתפס. זה פשוט כאילו שהירח נעלם, כמו השמש שוקעת במזרח. זה היה אירוע מונומנטלי, שאי אפשר, חודשים ספורים קודם, אי אפשר בכלל היה לדמיין אותו. זאת אומרת, הארץ בהלם, בכאב מתמשך, בגלל מלחמת יום הכיפורים, שעוד לא התאוששנו אליה, והיא בהלם בגלל המהפך הפוליטי. בתוך המצב הזה, מובילים את ישראל מנחם בגין, משה דיין, ובמובן מסוים עזר ויצמן. והשלישייה הזו מוליכה מהלך שגם הוא היה בלתי נתפס לחלוטין חודשים ספורים קודם לכן. שלום מלא תמורת נסיגה מלאה. זה משהו שאף אחד מראשי מפלגת העבודה, שהיא כאילו מפלגת השלום, לא העלה בדעתו חודשים ספורים קודם לכן. זאת אומרת, אנחנו באירוע מצטבר בממדים, סליחה על הביטוי, כמעט מיתולוגיים. לא רק מהפך, אלא מהפך של המציאות באופן חסר תקדים. בגין ודיין, ואחר כך גם עזר ויצמן, שיש מילה תפקיד מאוד חשוב בזה, הולכים על זה. בהתחלה יש שיחות שלום סודיות במרוקו, אחר כך האירוע הפנומנלי, הקולוסלי של ביקור סאדאת בירושלים, אחר כך נסיגות וכל העניין מקרטע קצת, ואז בספטמבר 78, ג'ימי קרטר, ואני הייתי נותן לו פרס נובל שני, ואני לא חסיד שלו, אבל על האירוע הזה הייתי נותן לו פרס נובל שני לפני שהוא ילך לעולמו, מכנס את בגין וסאדאת והצוותים שלהם בקמפ דיוויד, ואחרי 11 ימים יוצא עשן לבן. שלום ישראלי ערבי ראשון תמורת נסיגה מלאה לקווי הארבעה ביוני 1967. לא יכול להיות גדול מזה, לא יכול להיות מופלא ומוזר מזה, התגשם החלום לרבים וסיוט לאחרים. האם למנחם בגין היה מנדט
למהלך הזה? בשום פנים ואופן לא. הוא לא דיבר על איזושהי תוכנית שלום שדומה לזה במהלך מערכת הבחירות שזה עתה הסתיימה. הוא התחייב שהוא יפרוש לפנסיה באחזות בסיני. הוא לא אמר דבר וחצי דבר שהכין את הציבור, את בוחריו ואת האחרים, לזה שהוא יעשה מהלך כל כך רדיקלי. ומבחינה זו, אותה קבוצה ימנית קטנה שאחר כך הפכה לתחייה, גאולה כהן ומשה שמיר והחבורה הזאת, היה להם טיעון מאוד חזק נגדו. אבל מנחם בגין, היה לו יתרון מבני עצום. כי הוא היה איש ימין שמימש את סדר היום של השמאל. ובאותו רגע הסוגיה הקוראת עם בעצם נוטרלה. כיוון שהוא היה בממד מסוים שלו, תכף נגיע לממדים אחרים, דמוקרט, הוא גם ניהל את התהליך בצורה קפדנית מאוד ונבונה מאוד. וב-27 בספטמבר 1978 יש הצבעה בכנסת, 84 חברי כנסת תומכים בהסכם השלום, 13 מתנגדים. דרך אגב, שניים הם אנשי עבודה. זאת אומרת, לשלום עם מצרים לא היה מנדט מהבוחר, אבל ההסכמה הרחבה מאוד שבגין השיג, נטרלה את שאלת הלגיטימיות. נפליג הלאה. ניקח את הספינה שלנו אל הנמל הבא על חופי הזמן. קיץ 1982. דיין איננו, ויצמן איננו, ומנחם בגין הוא מנחם בגין אחר. לחלוטין. לא רק השינוי הוא לא רק שם, השינוי הוא בישראל כולה. כי אנחנו אחרי מערכת בחירות שהייתה האלימה ביותר, הנוראה ביותר שהייתה פה לדעתי עד היום. בחירות 81, אני זוכר אותם בתור סטודנט צעיר בירושלים, פעיל רץ, הייתה מפלגה כזו פעם רץ, זה היה קרוב מאוד למלחמת אזרחים. זה לא סתם ששנתיים אחר כך גרינצווייג נרצח, האווירה, שוב אני זוכר אותה בירושלים הלוהטת, הייתה של חתך עמוק, של מאבק של בני אור נגד בני חושך, עם חלוקה תהומית, יותר, אין מה להשוות עם הבחירות של 77, שהיו בעצם מנומנמות. בתום הבחירות של 81, מוקמת ממשלת ליכוד, ממשלת בגין השנייה, לכאורה אותו ראש ממשלה, לא רק שהוא השתנה, אני לא רוצה להיכנס לפסיכולוגיה ושאלות בריאותיות מעניינות, אבל הממשלה היא ממשלה שונה לחלוטין, כי בממשלה הראשונה לבגין היה כל כך חשוב להוכיח לכולם שהוא לא טרוריסט, שהוא לא מה שהבריטים אמרו עליו. הוא עשה כל מאמץ לכבד את שלטון החוק, את ה-civil service, להתנהג כל הזמן כג'נטלמן, להוכיח שהוא לא טרוריסט של האצ"ל, אלא ג'נטלמן בריטי. עשה מאמץ עצום. מ-81 זה בגין אחר. הממשלה שהוא מקים, היא ממשלת ימין צרה של 61 חברי כנסת. זה רק ליכוד, מפדל, תמי, הייתה מפלגה כזו, ונקודה מאוד מאוד חשובה, נשענת בפעם הראשונה על קולות החרדים. מתוך ה-61 שיש לבגין בכנסת, 4 הם חברי כנסת חרדים. נוסף על כל זה, שר הביטחון עכשיו הוא לא עזר ויצמן, אלא אריאל שרון. אדם שמעורר חשדנות עמוקה ואימה לא מבוטלת אצל חלק ניגר מהציבור. ובכל זאת, בנסיבות האלו, בגין בעקבות שרון לא מהסס ליזום מלחמת ברירה. הוא עצמו מתגאה בכך שהוא שובר את הקונספציה ואת המסורת ויוצא למלחמת הברירה הראשונה. אפשר להתווכח אם מבצע סיני היה מלחמת ברירה או לא, אבל בגין עצמו אומר, אני מביא קונספציה חדשה, לא צריך לחכות שתהיה חרב על הצוואר. אנחנו יוצאים למלחמת ברירה. האם לבגין היה מנדט מהציבור למלחמה כזאת? לא. האם לבגין הייתה הסכמה רחבה למלחמה הזו?
לא. אבל יש כאן שלושה אלמנטים שעושים את העניין יותר חמור. קודם כל, המלחמה הזו היא מלחמה של כחש ומרמה. לא ניכנס עכשיו מי רימה את מי, אם שרון רימה את בגין או בגין ידע וכן הלאה, אבל לממשלה, לכנסת, משקרים. ולציבור. אומרים שיוצאים למבצע ל-40 קילומטרים, אורנים קטן, כשבעצם הכל מבוסס על תוכנית שאפתנית לכבוש את חצי לבנון, לשנות שם את המשטר, לפתור את הבעיה הפלסטינית בכוח ולשנות את פני המזרח התיכון. ממשלת ישראל, כשהיא מקבלת את ההחלטה, אין לה מושג שזאת התוכנית. זאת אומרת, המלחמה הזו היא מלחמה שמסודה היא מסואבת ביותה מלחמת שקר. הדבר השני שמסבך את העניין, הוא שהמלחמה מסתבכת. במקום מבצע קל ופשוט, היא הופכת למלחמה כבדת דמים, למעלה מ-650 חיילים ישראלים נהרגים רק בשלוש שנים הראשונות, לא אפשר לספור את השנים שאחר כך. הגורם השלישי שעושה את המלחמה הזו כל כך חמורה הוא מה שאמרתי קודם לכן. ההחלטות על המלחמה עוברות בקולות של 4 חברי כנסת חרדים שבניהם ונכדיהם לא משרתים בצה"ל. ציבור שלא משרת בצה"ל שולח ציבור שמשרת בצה"ל לסכן את חייו ולאבד את חייו בתוך ממשלה לאומית לכאורה. כך שמבחינתי, מעל מלחמת לבנון הראשונה מתנוסס דגל שחור מנקודת מבט דמוקרטי. אני לא מדבר עכשיו על סבא שטילה, אני לא מדבר על מה נכון ולא נכון שעשינו מול פלסטינאים ולבנונים. מבחינת התהליך הדמוקרטי הישראלי הפנימי, זה ההפך הגמור של השלום עם מצרים. לא רק מבחינת שלום ומלחמה. כמו שבגין וידא שתהיה לו לגיטימיות כל כך עמוקה לשלום עם מצרים, במקרה הזה הוא לא דאג לכך בכלל. והתוצאה היא מלחמה ברוטלית, מהלך ברוטלי, שבו הימין הישראלי כופה את עצמו ברוב זעום על הלא ימין, שובר את הכלים וקורע את החברה הישראלית. תרשו לי, אם תסכימו להצטרף אליי, לשוט בספינה שלנו הלאה. עוברות שנים אחדות, לא רבות, ואנחנו מגיעים אל מקום יותר שקט, 1985. אחרי 7 שנים של שלטון ימין, שהיה שלום ומלחמה ואינפלציה וקרע ורעש ובלגן, בבחירות של 1984 אין הכרעה, ושמעון פרס ויצחק שמיר מקימים בספטמבר 84 את ממשלת האחדות, בעצם המשמעותית הראשונה, זאת אומרת, היו ממשלות אחדות קודם, אבל הן לא היו בנויות על פרטי. פה זה פעם ראשונה שיש ממשלת אחדות על בסיס בעצם של שוויוניות של שני הצדדים. אני שוב, חוויות אישיות, אני ממש זוכר את הרוגע שירד עליי כסטודנט צעיר בירושלים, כששמעון פרס נכנס ללשכת ראש הממשלה. זאת הייתה תחושה שאחרי שהיינו באיזה סחרור כזה, סוף סוף יש איזו תבונה ואחריות שחוזרת למשול בנו. אני אמר במאמר מוסגר, וזה קשור לדברים שאני מיד אתאר, בעיניי, שמעון פרס, עליו השלום, שיש לי הרבה השגות גם על כל מיני דברים שהוא עשה, והרבה הערצה לדברים האחרים, ותכף גם נדבר על חלק מהם, בשנתיים האלו שהוא שימש כראש ממשלה, הוא בעיניי אחד מראשי הממשלה הטובים ביותר של ישראל. ברשימה הפרטית שלי, זה אחרי בן גוריון ואשכול, הוא מגיע שם. אבל אני רוצה, הנקודה היא לא פרס. הנקודה היא שיש ממשלת אחדות, ובתוך חודשים אחדים היא מקבלת שתי החלטות היסטוריות. על ההחלטה הראשונה אני לא ארחיב בגלל עניין הזמן, אבל זה הנסיגה מלבנון. הראשונה, שמעון פרס ויצחק רבין מביאים לממשלה את ההצעה לצאת מלבנון, זה לא דבר פשוט, זה מתקבל ברוב קולות
והלגיטימיות, המעטה של ממשלת האחדות, מאפשר לנסיגה הזו לצאת אל הפועל לאורך כמה חודשים בהצלחה לא מבוטלת. אבל ההחלטה הדרמטית הרבה יותר, שמכל ההחלטות שאני מדבר עליהן, היא אולי זו שאולי מאלו שמשפיעות עלינו יותר מכל אחת אחרת, היא החלטה שמתקבלת בקיץ 85 על תוכנית הייצוב הכלכלית. בואו נחזור בזמן. אמצע שנות ה-80, ישראל בהיפר אינפלציה, אפשר לחלק את האשמה, יש עניין של העשור האבוד שהתחיל עוד במערך, והוצאות אחרי מלחמת יום הכיפורים, אחר כך התנהגות די מופקרת בתקופת ארליך וכן הלאה, לא משנה מי אשמים, ישראל בהיפר אינפלציה מטורפת, 400-500%. יתרות המטבע החוץ בעומדות לאזול, הבנקים כבר קרסו והם מולאמים, סטגפלציה, מצב של קרוב לייאוש לאומי וכלכלי, התרחיש הסביר הוא תרחיש ארגנטינה. ישראל בדרך להיות ארגנטינה. בתוך המצב הזה מופיעים שני גיבורים פוליטיים, שמעון פרס ויצחק מודעי. יצחק מודעי מגיע הרבה קרדיט על האדם ססגוני, מגיע לו הרבה מאוד קרדיט על מה שהוא עשה באותה תקופה, לשמעון פרס בוודאי מיד אני אדבר עוד. אבל הם מביאים שלושה גאונים. אחד, שעדיין חי איתנו ואני מאחל לו חיים ארוכים, סטנלי פישר, שבעצם נשלח על ידי האמריקאים, על ידי שר החוץ שולץ, כדי לכפות את המדיניות האמריקאית עלינו, ושני גאונים מקומיים, שהיה לי הזכות להכיר טוב מאוד אחד מהם, ואהבתי אותו אהבת נפש, פרופסור מיכאל ברונו ופרופסור איתן ברגלס. והשלושה האלו מעצבים תוכנית מבריקה להצלת ישראל. וזה ממש ככה, זה תוכנית הצלה לאומית. אבל זה שהתוכנית דרך אגב זה קיצוץ חד של התקציב, קיצוץ של הסובסידיות, הקפאת שכר, הקפאת מחירים, הקפאת שער החליפין, החלפת השקל הישן שאיבד ערך בשקל חדש, דרמטי מעין כמותו. בתנאים רגילים, בפוליטיקה רגילה, תחשבו היום, ישראל היום, אין שום דרך להעביר בשלום תוכנית כל כך קשה, לחתוך בבשר החי, זה היה לחתוך בבשר החי. זה מסוג התוכניות שמפרקות אומה. אבל שמעון פרס, וזו שעתו הגדולה ביותר, נעזוב את ענייני דימון, בתבונה פוליטית שאי אפשר בכלל overestimate it, מכנס את הממשלה בעצם לאחת מישיבות הממשלה הכי חשובות בהיסטוריה של ישראל, שנמשכת 17-18 שעות. הוא משתמש בכל הטריקים שרק שמעון פרס ידע להפעיל, אבל התוצאה אחרי דיון ארוך ומתיש, היא שהתוכנית הכל כך קשה ואכזרית הזאת עוברת ברוב של 15-7. התוצאה המיידית, האינפלציה ב-1984 הייתה 450%, ב-1986 20%. עד 1987 ישראל כבר הייתה בפריחה כלכלית. אבל התוצאה ארוכה הטווח היא איתנו עד היום. כי בעצם תוכנית הייצוב העבירה את ישראל מהכלכלה הסוציאליסטית הישנה והפכה אותה למדינה מודרנית עם כלכלת שוק פתוחה, דרך אגב, במחיר חברתי מאוד גבוה שעליו אפשר לדבר בערב אחר. אבל זו תוכנית שהיא לא רק הייתה הצלה נקודתית, זה בעצם כל מה שקורה בכלכלה הישראלית עד עצם היום הזה, הוא פועל יוצא של אותו יום של ה-1 ביולי 1985. האם לפרס היה מנדט? פחות או יותר כן. כיוון שבבחירות של 84 הוא לא דיבר על התוכנית הספציפית, אבל היה ברור שיש מצוקה שמחייבת מהלך דרסטי. האם הוא הגיע להסכמה רחבה? כן. ממשלת האחדות יצרה את זה, ובתוך ממשלת האחדות הוא השיג את הרוב. ולכן הוא יכול היה לבוא להסתדרות ולעובדים עם מנדט של הנהגה מאוחדת, לא בגישה פרטיזן, אלא בגישה רחבה ומאוחדת. 8 שנים עוברות, וספינת השייט שלנו מגיעה לפיורד נורווגי. בפיורד הנורווגי אנחנו פוגשים את אותו שמעון פרס. אבל מה שנראה עכשיו הוא קצת שונה מנקודת מבט דמוקרטית משמעון פרס הקודם. בואו נסביר ונבין איך הגענו לאוסלו.
ממשלת האחדות מתפרקת, כי יש תרגיל מסריח שכושל, ובעצם בעקבותיה מוקמת ממשלת ימין צרה וקיצונית של יצחק שמיר. הממשלה הזו מעוררת תסכול וזעם, הקיבעון, חוסר תנועה, מעוררת יותר ויותר זעם, שמצטרף לתסכול של שנות האחדות שבעצם לא שלטנו, אני מדבר על הציבור שהוא משמאל על המרכז, ובעצם כל הזעם של 15 שנים שמאז המהפך. וכל הקוקטייל הזה מתפרץ כוולקנו ענק בניצחון הגדול של יצחק רבין בקיץ 92. כולנו זוכרים את אני הנווט ואני הוביל, שהיה קודם כל מכוון כלפי שמעון פרס, אבל זה לא היה רק מכוון כלפי שמעון פרס. כי הלך הרוח של החבורה של רבי ושל, אני מרשה לעצמי לומר, כולנו, היה די, נמאס מהימנים האלו, לא דופקים חשבון יותר. זה הזמן שלנו, עכשיו נהיה קשוחים, עכשיו נעשה מה שנכון, לא מקשיבים יותר, לא מתפשרים, לא נזהרים, הולכים אל האור עד הסוף, ובכל מחיר. רבין וממשלתו, וכפי שאתם מתארים לכם, יש לי אהבה עמוקה, גובלת בהערצה לאיש הזה, מוביל שני תהליכי שלום אדירים. האם יש לו מנדט לתהליכים האלו? לרבין אין מנדט מהעם לירידה מהגולן. במערכת הבחירות עצמה, שבוע שבועיים לפני הבחירות, הוא עולה לרמת הגולן ואומר מי שיעלה על הדעת לרדת מרמת הגולן יפקיר את ביטחון ישראל. הבטחה כל כך ישירה וברורה לא יכולה להיות יותר מהם. האם לרבין יש מנדט למסע ומתן עם ערפאת? אין לו. ההתחייבות שלו במערכת הבחירות הייתה לאיזשהו מסע ומתן עם מנהיגות פלסטינית מקומית, משלחת ירדנית פלסטינית, אוטונומיה חלקית. במובן מסוים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל יש דמיון, אוסלו קצת דומה למלחמת לבנון הראשונה, כי מדברים בבחירות על אורנים קטן ועושים אורנים ענק. רבין בעצמו לא העלה בדעתו כשהוא נבחר שהוא ימצא את עצמו לוחץ את היד של ערפאת. איך זה קרה? זה סיפור בפני עצמו, הייתה פה הצגה לפני כמה זמן, אתם יכולים ללכת לראות אותה. זאת אומרת, שני המהלכים הגדולים של השלום של אוסלו בשנות ה-90 המוקדמות, מתנהלים ללא מנדט מהעם וללא הסכמה רחבה. מה שמחזיק אותם, ומדרבן אותם ומזין אותם, הוא ברית של אליטות. התקשורת, האקדמיה, הקהילה העסקית והממסד הביטחוני דוחפים מאוד חזק ויוצרים תחושה שכאילו יש הסכמה. העם לא שם, הציבור לא שם. מה שמחמיר את המצב הוא שלוש עובדות. קודם כל, יצחק רבין בגאונות פוליטית מבין שהכל תלוי בש"ס. כי המפלגה היחידה שיש לו שהיא לא לבנה אשכנזית חילונית היא ש"ס. והוא מבין שאריה דרעי מחזיק את החותם של לגיטימיות בפני החלק האחר של העם. יש בעיה קטנה. אריה דרעי נאשם בשוחד. מתנהלת חקירה מאוד מאוד רצינית. מה עושה רבין, או מה עושים אנשי הצוות של רבין? אני מניח שכולכם ראיתם את הסרט המצוין של רביב דרוקר, על קברניטים. מפעיל לחץ חזק מאוד על המשטרה להחליף את צוות החקירה של דרעי. מפעיל לחץ חזק מאוד על היועץ המשפטי לממשלה לא להגיש כתב אישום. היועץ המשפטי לממשלה חריש בעצם נדחק החוצה ומתפטר בבושת פנים. יש לי איזה ניחוש כללי מה יהיו תוצאות הבחירות אם יעשו פה הצבעה באולם. תחשבו רגע איך כל זה נראה מבחינת האנשים שנמצאים מחוץ לאולם הזה, מהצד השני של המתרס. איך זה נראה? האנשים האלו שמדברים על שלטון החוק, איך זה נראה?
שלהם יש משהו שחשוב להם להשיג, מה קורה? זה פקטור אחד. הפקטור השני הוא שהסכם אוסלו אחד, רבין ופרס מצליחים באמת להשיג רוב מתקבל על הדעת בכנסת. הוא עובר בספטמבר 93 ברוב של 61 מול 50. בהחלט סביר. לא גדול, אבל סביר. שנתיים אחר כך שצריך להסיר את הסכם אוסלו ב' והארץ כבר רותחת וגועשת ויש פיגועים ויש מחלוקת, הרוב שאוסלו ב' מקבל בכנסת הוא 61 מול 59. אחד מה-61 הוא חבר הכנסת אלכס גולדפרב, שסיפור המיצובי שלו ידוע, הוא מוגזם, הוא לא מדויק, אבל הוא אחד מהם, זאת אומרת איש ימין שחצה את הקווים. חבר הכנסת האחר יושב היום בכלא כמרגל איראני. גונן סגב הוא זה שנתן את הקול המכריע שהעביר את אוסלו ב'. צאו בבקשה רגע מאזור הנוחות שלכם ותחשבו איך זה נראה לפעיל ליכוד במוסררה. האלמנט השלישי שנכנס כאן הוא שנעשה שימוש בצהל, לא רק טכני יישומי ליישם את ההסכם. כיוון שרבין לא סומך על הפודל של פרס וחבורת הלפלפים שלו, במרכאות, אני מאוד מעריך אותם, אבל ככה הם נתפסו בעיניו, הוא מכניס את הצבא ללב העניין, כי על הצבא הוא סומך. ומתקבל תהליך שבו הצבא מעורב עד צוואר בתהליך שמבחינה פוליטית שנוי במחלוקת. הצבא הופך להיות בעצם הכל הפנים של התהליך, שחצי, שליש, 40% מהעם, הקרביים שלו מתהפכים. זאת אומרת, התהליך ההירואי הזה, ואני חוזר ואומר, למרות שאני לא אמור להגיד את זה, אני מעריץ את רבין עליו השלום על מה שהוא ניסה לעשות, אני מאוד מעריך את שמעון פרס על היכולות שלו, אני חושב שזה היה מהלך הירואי ונכון בכיוון הנכון, אבל אם אנחנו מדברים על הדמוקרטיה ואנחנו רוצים להבין את כולנו, לא רק לחיות בעולמנו הסגור, צריך להבין שלתהליך הזה לא היה מנדט מהציבור, לא הייתה עליו הסכמה רחבה, והיו בו אלמנטים לא מבוטלים של כוחנות. באותו זמן עצמו, שבו הסכם אוסלו ב' עובר בכנסת, כמו שהוא עובר, במרחק של 400-500 מטר משם, מתרחשת דרמה ענקית בחדרים הכי שקטים שאפשר לעלות על הדעת. כך שהספינה שלנו עכשיו לא בסקנדינביה, אלא בגבעת רם, סמוך לבית המשפט העליון שנחנך זה עתה. אבל כדי שנגיע למה שקורה בבית המשפט העליון, בוא נלך שנתיים שלוש אחורה. 1989, חומת ברלין נופלת. פרנסיס פוקויאמה כותב על קץ ההיסטוריה. התחושה היא שהעולם עובר לאיזו גלובליזציה דמו-ליברלית, שערכים של ליברליות משתלטים על כל העולם, כל הדיקטטורות קורסות. באופן טבעי ומובן, האליטה הליברלית בישראל לא רוצה שנשאר מאחור, היא רוצה שנהיה חלק מהתנועה הזו, והיא רואה פה גם הזדמנות, הרוח הזמן לצידנו. אפשר לעשות מעשה. במרץ 1992, הכנסת עומדת להתפזר. שלטון הימין של שמיר בגסיסה. קבוצת ח"כים קטנה ונמרצת שמשתפת פעולה עם שופטים עליונים וחבורה אחרת. דרך אגב, שוב, אנשים שאת כולם אני מעריך עד מעריץ ובוודאי אוהב. דוחפת באופן חזק מאוד לנצל את הרגע. והיא מנצלת את הרגע. בשלושה במרץ 1992, בשעה 4:00 לפנות בוקר, הכנסת מעבירה את חוק היסוד חופש העיסוק. ברוב של 23 מול 0. אבל חוק היסוד המשמעותי עובר ב-23 קולות ב-4:00 לפנות בוקר. ניצול הצלחה, שבועיים אחר כך, מגיע חוק שאני באמת חושב שהוא החוק אולי הכי חשוב שיש, חוק כבוד האדם וחירותו, וב-17 במרץ
אחרי שהכנסת מדברת, מדנה אחר הצהריים, היא מעבירה באופן סיטונות, היא מעבירה איזה חוק בעניין הדרוזים והצ'רקסים, איזה תמיכות סעד, איזה רווחה, וכלאחר יד, אחרי 3-4 שעות של דיון, עולה חוק יסוד כבוד האדם. לא תואר, לא הדר, לא חגיגיות, שום דבר. החוק עובר ברוב של 32 מול 21, קראתי רק אתמול שוב את הפרוטוקולים של הישיבה המדהימה הזו, אני מציע לכולכם לקרוא, זה פשוט מדהים. 3-4 חברי כנסת שאוריאל לין מוביל אותם, ואמנון רובינשטיין, מבינים את המשמעות המדהימה של החוק. חבר כנסת אחד שמתנגד, מיכאל איתן, צועק כמו ילד ההולנדי, רגע, רגע, גוואלד, לא ככה מעבירים חוקה. ושאר חברי כנסת בכלל אין להם מושג מחל, מה קורה. כך עוברים שני חוקי היסוד שבמובן מסוים משנים את פניה של ישראל. 3 שנים מאוחר יותר, כמו שאני אומר, בזמן שאוסלו בית עובר, יש זיקה בין הדברים כאלו, מגיע לבית המשפט העליון המקרה של בנק המזרחי, תיק מספר 6821/93, ובפסק הדין השופט אהרון ברק, שאותו אני אוהב ובמקרה הזה ממש מעריץ, קובע ששני החוקים ההם היו מהפכה חוקתית, שהם החוקה החדשה של מדינת ישראל. ועל סמך זה מתחילה סדרה של פסיקות שלו ואמירות שלו, שבישראל התרחשה מהפכה חוקתית. אני אומר עכשיו יותר במפורש ממה שאמרתי במקרים אחרים. אני באופן אישי תומך בחוק כבוד האדם וחירותו בכל ליבי. אני רוצה בית משפט חזק מאוד שיגן על זכויות האדם. אני רוצה ביקורת שיפוטית. אני חושב שכל האנשים שעשו אז במלאכה עשו מלאכת קודש כי הם ניסו להקנות לישראל את הערכים שאני חושב שצריכים להיות לישראל. אבל כשאני מנסה להיות גם דמוקרט וגם ליברל, אני שואל את עצמי, האם המהפכה החוקתית קיבלה מנדט מהציבור הישראלי? האם היא נשענה על הסכמה רחבה ומודעת? האם כך דמוקרטיה מנסחת חוקה? האם דאגנו לכך שלמהלך הנאצל וההכרחי של הליברליזציה של ישראל יהיה מסד איתן של לגיטימיות? חולפות 5 שנים. אנחנו עוברים מהאורנים והברושים של גבעת רם אל ארזי הלבנון, מאהרון ברק אל אהוד ברק. והספינה שלנו עכשיו הוגנת בין ראש הנקרה לצור וצופה על רצועת הביטחון שבה נהרגים כ-20 חיילים בשנה, לפעמים 25. נלך קצת אחורה, 1997, תנועה מדהימה שאני מאוד מאוד מעריך בכל ליבי, אחת ממנהיגותיה אני מכיר וגם מעריך באופן אישי מאוד, אורנה שמעוני, תנועת 4 אמהות מניפה את הדגל של מה זה הטירוף הזה לעזאזל. למה אנחנו תקועים שם בלבנון? למה החיילים נהרגים שם? כבר חיזבאללה הולך וצומח. למה אי אפשר לצאת משם? 2 אחר כך מערכת הבחירות, רגע מאוד דומה לרגע שאנחנו נמצאים בו, דומה לרגע שנמצאים עכשיו, אהוד ברק מקבל החלטה דרמטית ואמיצה מאוד, להתחייב בפני הבוחר שבתוך שנה אחרי שהוא ייבחר כראש הממשלה, הוא יוציא את צה"ל מלבנון. 23 במאי 2000, למרות שהסיכונים הם עצומים, ולמרות שחלק גדול מהממסד הביטחוני מתנגד ומומחים רבים ספקניים, אהוד ברק מבצע את המהלך עד הסוף. מנקודת מבט דמוקרטית, אני לא נכנס עכשיו לשאלה אם זה היה מהלך נכון או לא נכון, סודגית. זה אירוע ששונה מכל מה שראינו עד עכשיו. Flying colors. זה האירוע היחידי בהיסטוריה הישראלית שמנהיג אמר בצורה הישירה ביותר לציבור לפני הבחירות מה הוא יעשה, והוא עשה אותו באופן מוחלט, בעיתוי הנכון ובצורה מדויקת.
המהלך הזה היה גם נבון במובן זה שהוא קיבל לגיטימיות בינלאומית, כי ברק הצליח להשיג אישור של האום לקו שלנו נסוגנו, מה שאריאל שרון לא עשה מאוחר יותר בעזה, זה סיפור אחר, אבל מנקודת מבט פנימית לא היה מצב של אומה מפוצלת, ההסכמה היא לא הייתה רחבה מאוד, אבל גם לא היה מצב, זה חצה מפלגות, אבל הנקודה המשמעותית ביותר, שהמנדט היה חד משמעי, מה שלא היה קורה, ומה שכן קרה ולא קרה מאז, עם ישראל החליט החלטה ברורה, וממשלת ישראל ביצעה את ההחלטה הזו. לא נרחיק לכת, חודשים ספורים אחר כך, אותה שנה, אותו אהוד ברק, סיפור אחר לגמרי. כי במערכת הבחירות של 1999, שברק ניהל באופן מבריק, היו הרבה בעיות. היה הרבה כסף הסתובב בארץ, היו כל מיני עמותות מוזרות, היו התרחשויות בעייתיות כאלו ואחרות. אבל הבעיה האמיתית המהותית הייתה, שאהוד ברק הסתיר לחלוטין מהציבור את סדר היום המדיני הרדיקלי שלו. הבחירות היו על הזקנה במסדרון, אם אתם זוכרים. הבחירות היו, בצדק, תחושת מיוס מביבי. לרגע אחד, ישראל אחת שהייתה אז המפלגה, לא אמרה, אנחנו יום אחרי הבחירות הולכים לנסות לסגור את הסכסוך עם הפלסטינאים ולרדת מרמת הגולן. לא נאמר. השלום לא היה חלק מהאג'נדה. זאת אומרת, שתהליכי השלום הנועזים מאוד, ואני מצדיע, אני חושב, שוב שיחה אחרת, אני חושב שתהליך קמפ דיוויד שנחשב לכישלון, הוא הצלחה גדולה, אני חושב שהוא הציל אותה. אני חושב שבלי קמפ דיוויד, מצבנו היה נורא, אבל זה ערב אחר. זה בתחום המהות. אבל האם היה מנדט לתהליך הזה? לא היה מנדט ולא הייתה הסכמה רחבה. מה שהחריף את הדבר הזה, במיוחד, הוא העובדה שממשלת ברק בעצם התפרקה לפני שהוא נסע לקמפ דיוויד, ובמיוחד, וזה הקטע הכי קשה בעניין הזה, השיחות שנערכו בטאבה בינואר 2001, כשברור שהממשלה קרסה, הולכים לבחירות, לאהוד ברק אין שום מנדט, הממשלה שלו פשטה את הרגל, לחלוטין חד ציבורית, ובכל זאת הוא שולח צוות שינהל מסע ומתן עם הפלסטינאים, שאם הפלסטינאים לא היו סרבנים חסרי מעוף, היו נקבעים שם הסדרים וויתורים ישראלים חסרי תקדים ובלתי הפיכים. שוב, אני לפחות תמכתי מאוד במהלך הזה, אבל כשאני מנסה לחשוב איך רואה את המהלך הזה אדם שנמצא מן הצד השני, יש בעיה. נמל אחרון, ההתנתקות, 2005. ספינה שלנו הוגנת בחוף עזה ופוגשת שוב את אותו אריאל שרון. במערכת הבחירות של 2003, עמרם מצנע מציע תוכנית של נסיגה חד צדדית מוחלטת מעזה. שרון דוחה את זה על הסף. שרון שב ואומר, דין נצרים כדין נגבה ותל אביב. אני זוכר את זה מצוין, כי את הרעיון הראשון שבו הוא אמר את זה, הוא נתן לי, ואחר כך הוא גם אמר לי את זה אין ספור שיחות רקע. כל, הוא מאוד אהב את העניין הזה עם נגבר, לא רק תל אביב. שנה אחרי הבחירות, ביום שאני לא יכול לשכוח, כי זה היום שבו ניסיתי לתמנה יקרה, שיושבת באולפן, יושבת באולם, ואולי בגלל זה יואל מרקוס קיבל את הסקופ ולא אני, אריק שרון אומר ליואל מרקוס, נפנה את כל היהודים מעזה. פחות משנה, או שנה בדיוק מאז הבחירות, סיבוב פרסה מוחלט. שוב אני אבהיר את עמדתי, אני תמכתי אז, ואני מהבודדים שגם תומכים היום בהתנתקות. אני חושב שזה היה מהלך מאוד חשוב, עם הרבה טעויות, אבל אני חושב שזה היה מהלך נכון. אבל איך זה מנקודת מבט דמוקרטית? א', היפוך, סיבוב פרסה בלי לקבל מנדט מהעם, ואז שרון הולך למפלגתו, לליכוד, למשאל עם על התוכנית החדשה שלו, ומפסיד בלנדסלייד. 60% מחברי הליכוד אומרים לא. כאן חוזר שרון, המפייניק שלא עושה חשבונות לעניינים של נוהל ומשפט, ואומר, טוב, אז החברים החליטו, לא משנה, ממשיכים הלאה.
כיוון שהוא פוליטיקאי מכונן, וכיוון ששוב הוא נהנה מאותה תמיכה של ברית אליטות, הוא מצליח לאט לאט לשנות את דעת הקהל, ולזכותו יאמר שכשהוא מגיע להצבעה בכנסת, ב-26 באוקטובר 2004, הוא משיג רוב של 67 חברי כנסת מול 43, רוב אולי הכי מסיבי, חוץ מהרוב של בגין, למהלך כזה דרמטי. זאת אומרת, מאזן הלגיטימיות של ההתנתקות הוא מורכב. לא היה מנדט מהציבור מלכתחילה, יש הכתם הקשה של המשאל עם בליכוד, ויחד עם זו, בסופו של דבר, שרון הצליח ליצור, כן הצליח ליצור הסכמה רחבה למדי, ולקבל מנדט ברור מהכנסת. אז מה היה לנו? מתוך 13 החלטות, שתי החלטות לא עסקתי בהן, ואני אסביר בדיוק למה. שתי החלטות שהן כל אחת מהן שווה ערב בפני עצמו. אחת ההחלטה להביא את העלייה הרוסית, היא לא באה מעצמה, שמיר נקט בשורה של צעדים כדי שהעלייה הרוסית תגיע, ואחר כך כל המבצע של הקליטה שלה. זה מפעל הירואי מדהים, דרך אגב יצחק שמיר, שאני לא חשוד כאוהד שלו, הניהול שמיר, שרון, דרי, של קליטה של חבר העמים, מדהים, בתחום, לא מדבר על התחום הדמוקרטי. אבל זו שאלה, זה ללא ספק העלייה הרוסית עיצבה אותנו, הצילה אותנו, היא לא מעוררת שאלה של לגיטימיות דמוקרטית, כי לא הייתה השאלה. אותו דבר באותם שנים, שורה של צעדים שננקטו, שאפשרו את מהפכת ההייטק. שוב, לא די נותנים קרדיט על סדרת ההחלטות האלו שהיו כמעט בין רמה פקידותית לרמת אוצר, זה לא החלטות הירואיות בכנסת, אבל שתי התופעות הגדולות שתודות להן אנחנו כל כך עושים חייל עכשיו, העלייה הרוסית וההייטק, בעצם מתעצבות בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, הן לא מעוררות סימני שאלה של קבלת החלטות. החלטה שלישית מהסוג הזה, ששוב שווה ערב בפני עצמה, היא הפרטות. ההפרטה. הסיפור פה הוא מורכב, כי במידה מסוימת כמו המהפכה החוקתית, זה עבר בלי דיון ציבורי. הדיון הציבורי בעצם התעורר לשאלה של הפרטה, לא הפרטה, 10 שנים אחרי שכל הסוסים ברחו מהעורווה. ובזמן אמת לא היה דיון. הסיבה שזה לא מעורר כל כך את אותו קונפליקט, כי זה היה דו-מפלגתי. הליכוד והעבודה היו בדיוק אותו דבר. כולם עשו, נהגו באותה מדיניות. אבל השאלה האם זה היה נכון, האם הציבור שותף, ומה המחירים, מה הרווחנו כתוצאה מהתהליך הזה, ומה המחירים, שאלה בפני עצמו. ההחלטה הרביעית היא המעניינת ביותר, וזה מפעל ההתנחלויות. כפי שאתם מבינים, אני, יש לי דעות לפעמים מורכבות בעניין תהליכי השלום והיכולת לסכם על הסכם שלום מחר בבוקר עם אבו מאזן. בעניין אחד אני הייתי עקבי מאז שהייתי נער בן 17 ועד היום. וזה שמפעל ההתנחלויות הוא הטעות ההיסטורית הקולוסלית ביותר של ישראל. זו דעתי באופן אישי. אבל דעתי לא מעניינת והמהות לא מעניינת. מבחינה דמוקרטית התמונה פה היא מורכבת. כי מצד אחד לצד חובה, מעולם לא הוצג לציבור החזון שאנחנו עומדים ליישב 1,000,000 יהודים ביהודה ושומרון ומה ההשלכות של זה. ומפעל ההתנחלויות דווקא בשנות השלטון של העבודה התחיל באופן כוחני ואלים בסבסטיה ובעופרה ובמקומות אחרים באופן באמצעים לא חוקיים. זה לצד החובה. מן הצד השני אי אפשר להתעלם מן העובדה שכל מפלגות הימין הלכו לבחירות עם אג'נדה של תמיכה בהתיישבות והרחבת ההתיישבות. זאת אומרת, בעצם המפעל הזה קיבל, כל פעם שהימין ניצח בבחירות, הוא כן נטען בלגיטימיות מסוימת. אי אפשר להגיד שהוא חסר לגיטימיות. לכן התמונה של הסיפור של מפעל ההתנחלויות הוא מורכב. מה שמשאיר אותנו עם 9 החלטות שעליהן דיברנו, ואני רוצה לחלק אותן. 2 החלטות מושלמות. גם הנסיגה מלבנון הראשונה ב-85 וגם תוכנית הייצוב, כמו שאני אומר, שמעון פרס הגדול, ממשלת האחדות המדהימה היא, גם יש הסכמה רחבה וגם אין מצב של אין מנדט. אין הייצוב, המסד, הלגיטימיות כמעט מושלם. 2 החלטות אחרות טובות למדי, או אפילו טובות מאוד. גם השלום של מצרים של
בגין, וגם הנציגה מלבנון של ברק, בשניהם באחד היה הסכמה רחבה באין מנדט, ובשנייה היה מנדט ברור גם אם אין הסכמה. לכן אין שום בעיה. חמש החלטות אחרות, ופה אנחנו מגיעים ללב העניין, הן מאוד בעייתיות. מלחמת לבנון הראשונה, אין מנדט ואין הסכמה. אוסלו, אין מנדט ואין הסכמה. המהפכה החוקתית, אין מנדט ואין הסכמה מודעת. תהליכי השלום של שנת 2000, אין מנדט ואין הסכמה. ההתנתקות, אין מנדט, יש הסכמה מסוימת ויש זיהומים מסוימים בתהליך, אבל זה מצב קצת שונה. חמש ההחלטות האלו קראו אותנו לגזרים. וכשאנחנו מסתכלים על התהליך הזה, אני חושב שרואים בתוכם שני דפוסים. קודם כל, יש מטען גבוה, לא מוחלט, בין הלגיטימיות של מהלכים לבין הצלחתם. השלום עם מצרים, הנציגה מלבנון, תוכנית הייצוב, הנציגה מלבנון השנייה, הם פתרו בעיות דרמטיות בלי להשאיר טראומה, בלי לקרוע את החברה. לעומת זאת, לבנון הראשונה נכשלה לחלוטין, אוסלו התנפץ, המהפכה החוקתית מביאה לנו עכשיו את המהפכה הנגדית הנוראה והמחרידה שאנחנו רואים, תהליכי השלום של 2000 התרסקו, וההתנתקות שנויה במחלוקת. זאת אומרת, עצה למנהיג הבא, כדאי להשיג לגיטימיות, לא רק כי זה הדבר הנכון מבחינה דמוקרטית. אם רוצים שינוי ארוך טווח שלא יעורר backlash, שלא יעורר התנגדות ושלא יבטל את עצמו, השאיפה והניסיון להשיג מקסימום לגיטימיות היא משמעותית גם בעולם הריאלי, לא רק בעולם האתי. הדפוס השני, ופה אני אגע בעצב מאוד מאוד רגיש בזהירות, שכאשר בוחנים את חמש ההחלטות האלו, שסובלות מגרעון של לגיטימיות, ארבע מתוכן התקבלו על ידי השמאל, הליברלים, הציבור הנאור. הימין התחיל, ושמעתם כמה הייתי נחרץ בעניין מלחמת לבנון השנייה, הראשונה. היא הייתה מסואבת מבחינה דמוקרטית, והיא זו ששברה את הכלים. אבל ארבע החלטות שונות, שאני חושב שאני באופן אישי, חושב שתמכתי בכולן, אני חושב שחלק גדול מהיושבים בעולם אולי תמכו בהם, ואין סיבה לא לתמוך בהם. אבל צריך להיות ערים איך הם נראו ואיך הם נראות עד היום מהצד השני של המתרס. לקראת סיום, fast forward להיום. הבעיה הגדולה עם ההיסטוריה הזאת, שהיא איתנו כאן. זה לא עבר, זה עבר מתמשך. הוא מעצב את ההווה שלנו, והוא עלול להכתיב גם את העתיד. וכאן אני רוצה להתייחס לחמש תופעות, ובכך להגיע קרוב לסיום. התופעה הראשונה היא שבעצם מאז 2005 לא קיבלנו אף החלטה. בגלל, מהסוג הזה, קיבלו הרבה החלטות, בעצם נוצר מצב שאנחנו מפחדים לקבל החלטה, אנחנו לא יודעים איך לקבל החלטה, ואנחנו לא יודעים איך ליישם החלטה. המדינה הזו בהרבה מובנים חזקה משהייתה אי פעם, עשירה, חזקה, OECD, הכל. את היכולת לקבל החלטה באופן מסודר על עתידנו, נאמר מול בעיית השטחים, אבל גם מול בעיות אחרות, אנחנו בעצם איבדנו. בגלל הכאוס הזה שנוצר כתוצאה מהאופן שכל ההחלטות האלו התקבלו. התופעה השנייה היא שמבחינת הימין, המרכז שמאל נתפס כמתנשא וטוטליטרי. מבחינת הימין, כשהם שומעים את הדמוקרטים מדברים על דמוקרטיה, הם אומרים, זה אתם אומרים לנו כשנוח לכם. כשזה עומד לרגע למבחן אמיתי, כשהיעדים שלכם שם, אתם לא שומרים על התהליכים הדמוקרטיים. התופעה השלישית, שבגלל הצורה שהימין התנהג,
בהתנחלויות, במהפך, בבחירות 81, במלחמת לבנון הראשונה, והטירוף שאנחנו רואים בעשור האחרון, במרכז שמאל גוברת יותר ויותר התחושה לא רק של ייאוש ודכדוך, אלא סוג של מיאוס לא רק כלפי הימין, אלא איזשהו ויתור על העם במובן מסוים. ויתור, תחושה שיש שם אנשים שלא מבינים עניין, שדחו את הערכים שלנו, דחו את הנאורות, דחו את התבונה, ומתנהגים באיזה אופן פיריל. התופעה הרביעית שמאגדת את שני אלו, שבעצם בשני הצדדים יש תחושה של קורבנות. הימין מרגיש שהוא הקורבן של המרכז-שמאל, המרכז-שמאל מרגיש שהוא הקורבן של הימין. וכשאתה קורבן, מותר לך הכל. המטרה מקדשת את האמצעים. כך שהתוצאה של כל התופעות הללו ביחד היא התפרקות, התפרקות של הממלכתיות הישראלית. אין לנו את המינימום של הליבה הערכית המשותפת, אין לנו את המנגנון לקבל החלטות בתנאים של אי הסכמה, אנחנו לא מקשיבים אחד אל השני, כל אחד מצידו מרגיש שמותר לו לעשות הכל כדי להביס את הצד השני ולהעיף אותו מהעיניים. במובן עמוק ומדאיג מאוד, האמנה החברתית הישראלית התפוררה. וזה בא לידי ביטוי בחוסר האמון כלפי מוסדות המדינה, זה בא לידי ביטוי בחוסר האמון כלפי הכנסת, כלפי הפוליטיקאים, גם כלפי התקשורת. ובכל זאת, לפני שאני מסיים, אני באופן אנוש אופטימי. מעבר לנטייה הטבעית שלי להיות אופטימי, אני באמת באופן עמוק מאמין שבסופו של דבר הטוב גובר על הרע, והאור גובר על החושך, והאנושיות גוברת על כל התופעות המכוערות שאנחנו רואים. באופן בסיסי אני גם מאמין בישראל ומאמין בישראלים. וכפי שאמרתי לכם, בשנתיים האחרונות השתדלתי מאוד לצאת מהבועה ולהקשיב לישראלים מכל הסוגים, מכל הצבעים, מכל המגדרים. ונדמה לי שמה ששמעתי זה שלאנשים מתחיל להימאס. מתחיל להימאס משנאת האחים הזו, מתחיל להימאס מהפלגנות הזו, מתחיל להימאס ממנהיגות שמשסעת אותנו ומסיתה חצי עם נגד חצי עם אחר. זאת אומרת, ואני לא אכנס לפוליטיקה עכשיו, לא פוליטיקה עכשווית, אני חושב שבגישה נכונה, עם שפה נכונה, עם אמפתיה, עם נכונות להקשיב, אפשר לגלות, יש סיכוי לגלות, ש-70% מהישראלים יכולים להסכים על 70% מהעניינים. אפשר להגיע להתכנסות מחודשת סביב איזשהן הבנות שבהן אף אחד לא יקבל את מלוא צדקתו, אף אחד לא יממש את מלוא החלום שלו. אבל אפשר יהיה להגיע לאיזשהו דו-קיום בתוך החברה השואה הזו. אבל כדי לעשות את זה, קודם כל חייבים להבין את העבר שאותו ניסיתי לתאר, צריכים לעשות את השייט הזה ששטנו, צריך להבין שכתוצאה מכך להתחייב שכל החלטה עתידית על שלום, סיפוח או קביעת גבול, תתקבל או במשאל עם או ברוב מיוחד משמעותי בכנסת, לא בחשיכה. אותו דבר כל החלטה זהותית חוקתית, לא בגניבה, לא ברוב זעום, לא בניצול של איזו קוניונקטורה רגעית. אם נאפנים את שני העקרונות האלה וניכנס לתהליך של הבנה, של דיבור, של כבוד לאחר, אני מאמין שאפשר יהיה בכל זאת לצאת מהכאב והקרע הישראלי הנורא הזה אל איזשהו עתיד ישראלי יהודי, דמוקרטי, אנושי ונאור. תודה רבה.
נשאר לנו מעט זמן, אבל אני אשמח לקחת כמה שאלות, וכן, בבקשה. תודה רבה. רק אם אתה יכול להגביר קצת את קולך, כיוון שלא שומע. אני אחזור על השאלה, אני אחזור על השאלה. אבל אז השאלה על בן גוריון, למה הוא מיהר? אוקיי, שאלה הבאה. כן, בבקשה. אוקיי, כן, בבקשה. אם אתה יכול שוב להגביר את הקול. אני בין היתר, אני גם נכה צהל באוזן, אז אני לא... אוקיי, כן, בבקשה. אוקיי. אוקיי. אבן, כן, בבקשה. באיזה מובן? וחוזרת על עצמה באיזה מובן? שלנו? את מכוונת לבית ראשון ובית שני? זה אתה רוצה? אוקיי. אני אקח שאלה אחרונה עכשיו, כן. שאלה... טוב, ניקח עוד שאלה אחת, אבל זו תהיה אחרונה, כן. טוב, אני אשתדל לענות על השאלות לפי הסדר, פחות או יותר. לגבי בן גוריון, נדמה לי שהשאלה הייתה למה הוא מיהר, ומצד שני השאלה הייתה לגבי חוקה. בן גוריון באמת, אין, אתה יודע, כל פעם שאני מתקרב לדמות הזו, האיש קטן הקומה הזה, אתה נדהם כמה ענק הוא היה,
אתה נדהם עד כמה הוא עיצב אותנו, ולצערי עוד, the jury is still out, האם אנחנו יודעים להסתדר בלעדיו. זאת אומרת, הוא הרבה, וזה קשור לדברים שדיברתי עליהם, זאת אומרת, הוא גיבש, העניין הזה של הממלכתיות, שהוא בעצם בתשתית של כל מה שדיברתי עליו, הוא גיבש אותו, שהוא גיבש אותו בכוח, באלמנטים כוחניים, אבל כמו שאני לפעמים אומר, כשאני מדבר בקהל בחוץ לארץ, לינקון, כדי לאחד את אמריקה, שלח עשרות אלפי, מאות אלפי אמריקאים למותם. בן גוריון היו הרבה חטאים, והיו מעברות, והיה DDT, והייתה אפליה, ודברים מאוד מאוד חמורים. כשאתה מסתכל על המהפכה ההיסטורית הענקית, זה בתנאים של, בטמפרטורות כאלה של מהפכה, ובמובן הזה, אני, אתם יודעים שהוזכר פה הספר שלי, כשכתבתי את הספר שלי, My Promised Land, הדבר שמכסה 100 שנים של היסטוריה ישראלית, הדבר שהכי הדהים אותי, זה הגדולה של שנות ה-50. לא, עם כל הייסורים והעוולות וכך, מה שישראל עשתה, ותכף נתחבר לאופטימיות, תחת בן גוריון, בשנות ה-50, הוא אין לו אח ורע. כי להיות גבורה של שדות קרב, שאני תמיד אסיר תודה עליה, יש גם באומות אחרות. וגבורה של חלוצים, גם יש, אני חושב שיש משהו מיוחד באלו שלנו, אבל הגבורה האזרחית של אוכלוסייה של 650 אלף איש, שקולטת מיליון אנשים בתוך שנים ספורות, כשחלק עצום מהאנשים האלו הם ניצולי שואה, שהיו אמורים להיות רק לבכות, לצעוק, לכעוס ולשנוא, וניצולים פליטים מהעולם הערבי, שכל הציוויליזציה שלהם התפרקה בין לילה ועוד התייחסו אליהם גרוע פה. וזה שאת כל הדבר הזה מצליחים להחזיק יחד ולהתקדם קדימה, ושוב, עם כל הבעיות, יש לו היום בעיית דיור מזעזעת, בשנות ה-50, ב-52, שליש מהאוכלוסייה גרים בפחונים ואוהלים. ב-57-58, ישראל מובילה במדדים בעולם של אחוז הדיירים שהם בעלים של הדירות שלהם. גולדה מאיר בונה 200-220 אלף דירות, שאנחנו לא מצליחים היום עם כל מה שיש לנו לעשות. זאת אומרת, באמת בן גוריון הוא ענק, החבורה היא, עם כל הביקורת, עשתה מעשה מופלא, וכל מי שהיה חלק, זה באמת, אני רק מצדיע, עם כל הקרה בעוולות ובבעיות שהיו. הוא לא יכול היה לחכות. הוא לא היה לחכות. החלק מהגאונות של בן גוריון ושל הקבוצה הזו בכלל, שבכל ההיסטוריה הציונית זה היה מתי אנחנו מחכים כדי לצבור כוח, ומתי אנחנו מנצלים את ההזדמנות. מתי אתה יושב ומתי אתה מכה. ופה נוצר חלון ההזדמנות שנוצר אחרי מלחמת העולם השנייה, וברגע שלפני התפרקות המוחלטת של הקולוניאליזם ושל המעצמות, אם הוא לא היה מקים את מדינת ישראל ב-48, לא הייתה מדינת ישראל. לא הייתה, אז זה. הסיפור של החוקה הוא סופר יותר בעייתי, כי פה, וזה כן רלוונטי לעניינים, פה זה הנפלא והנורא במפאיניקיות. כי הוא היה צריך, בשביל התנאי מהפכה, הוא לא רצה משהו שיגביל אותו, זה לא כי הוא לא יכול היה לנסח חוקה, הוא רצה שתהיה לו את האלסטיות לעשות את מה שהוא צריך. אם אנחנו זוכרים את שמעון פרס, מאיפה שמעון פרס למד לעשות את כל התרגילים האלו? החבר'ה האלו לא רצו שום דבר שיגביל אותם, הם רצו שהם תמיד יוכלו לשחק בבוץ ולעשות מה שהם רוצים. ופה אני מבין אותו לגמרי ב-48-50, אני חושב שבשנות ה-60, בעצם הרגע האופטימלי, להתחיל לנסח חוקה כמו שצריך, היה מתישהו בשנות ה-60. כשהמדינה כבר התייצבה, היא כבר הייתה יותר דמוקרטית וליברלית, ודאי בתקופה של אשכול, ושם הייתה החמצה. והיא עדיין הייתה אחת. זאת אומרת, זה היה הרגע בעצם לעשות את המהלך הזה. אי אפשר היה לנסח את החוקה ב-48. אני אגיד מה שהתחלתי להגיד על המפאיניקים. יושב פה מחוץ, אמא שיושב פה גם דוד שלי שאני מאוד אוהב אותו, והיה לנו, היה לי היה דוד גדול, אח של סבתא שלי, שהיה רופא, וכאילו הוא ראה את המפאיניקים באים ומשתלטים על המדינה, והיה לו יחס אמביוולנטי כזה אליהם, והוא תמיד היה אומר לי, מפאי, מה שאומרים שמפאי בנתה את המדינה, זה נכון. אבל מפאי גם בנתה את הטונל מתחת למדינה שיום אחד המדינה תקרוס אליה. ומה זה הטונל? הטונל זה המטרה מקדשת את האמצעים. וזה הסיפור של, על זה דיברתי פה שעה וחצי. כי במדינה דמוקרטית נאורה,
אתה מקדש את כללי המשחק. התהליך הוא לא בדיחה. זה משהו שאריק שרון ושימון פרס בחיים לא הבינו. מבחינתם זה רק היה להגיע למטרה. עכשיו, זה נכון שאתה במצב מהפכני, במצב של מלחמה, אבל כשאתה מנסה לייצב דמוקרטיה ואומה, השמירה על התהליך הוא קדוש. דמוקרטיה זה תהליך. הדברים היבשים האלו, הם קדושים. ובמובן הזה מפאי השאיר לנו רשת מאוד בעייתית שלמרבה הצער כולם ימצאו אותה. דווקא את זה כולם ימצאו, את הדברים הטובים שלה לא ימצאו. לגבי ההתנחלויות, אני שוב אישית, דעתי, זה שיחה אחרת, אני חושב שהדבר הזה הוא האיום הגדול ביותר שמרחף אליו. אני חושב שאין, יש לנו איומים חיצוניים, אבל תודה לאל אנחנו חזקים, ובעצם בסופו של דבר אתה מסתכל היום על מדינת ישראל, שני האיומים הקיומיים על מדינת ישראל, זה אחד מה שדיברנו עליו, זאת אומרת הקרע הפנימי, השסע הפנימי, הרס הדמוקרטיה והממלכתיות, והשני הוא תרחיש המדינה אחת. והאירוניה שאנשים שהם כל כך ציונים, ואני מאמין בכוונות הטובות שלהם, ואני הרבה פעמים מעריך אותם באופן אישי, אין יותר פוסט-ציונים מהם. זה מפעל שקובר את המדינה היהודית דמוקרטית יום, יום ושעה, שעה. ואני עוד לא מצאתי אדם אחד בימין שנותן לי תשובה רציונלית לעניין הזה. איך אתה חושב שתהיה לך מדינה לאום יהודית דמוקרטית בתוך הסיטואציה שאנחנו הולכים אליה? ובמובן הזה דיברנו על שייט, במובן הזה לצערי הרב אנחנו טיטניק באמת, הקלישאה של הטיטניק נכונה. המוזיקה נפלאה, השמפניה נהדרת, הקוויאר יוצא מן הכלל, ואנחנו הולכים ישר אל תוך החול. ואני מאוד מאוד מקווה שתקום לנו מנהיגות שתתמודד עם הדבר הזה. איך? זה שיחה בפני עצמו. אומר מי שצריך לסיים. אז אם תזמינו אותי עוד פעם, אני אשמח, בין היתר בשנתיים האלה הקדשתי הרבה זמן, הרבה מאוד זמן לחשיבה. על העניין הזה, ואני חושב שכן, זה כן מתחבר לנושא של ההרצאה, למה שדיברנו, שצריך לצאת מהקופסה, צריך להיות יצירתיים, אם נבין, אם אנשים שרואים את סכנת המדינה אחת, יבינו את החששות בצד השני, ויתנו להם מענה סביר, אני חושב שאפשר לצאת. כל עוד אנחנו בהכל או לא כלום, או שאנחנו נעשה שלום מחר ונגמור את הסכסוך ו... ונתנשק עם אבו מאזן או ברגותי או מישהו כזה, או שאנחנו בסטטוס קוו, אז אנחנו בסטטוס קוו. דרך אגב, זה לא סטטוס קוו, זה מדרון שהולך למדינה אחת. ולכן אני חושב שבגישה שמבינה את החששות מהצד השני ומביאה פתרון יצירתי, אפשר לחולל אולי שינוי, ובאמת אולי בזה נכון לסיים, כי אני באמת חושב, בעניין האופטימיות, ש... תשמעו, אין מדינה כל כך מדהימה כמו המדינה הזו. העוצמות, ההון האנושי פה, היכולות האנושיות, המקום הזה הוא תופעה מדהימה של חיוניות מטורפת. ואנחנו רואים את זה בכל תחומי החיים שלנו, חוץ מפוליטיקה ותקשורת. יש לנו... האדם הישראלי והאישה הישראלית הם מדהימים, החברה עשירה, הכלכלה מרשימה, והאתגר שלדעתי עומד לפני כולנו, איך לקחת את כל האנרגיות האלו, להביא אותם לזירה הציבורית ולפוליטיקה, כדי להוביל אותנו אל מקום של אור. תודה רבה.